בבית משפחת פדלון בבת ים השמירה על המסורת היא בדם. בהתקרב חג השבועות טורחת הסבתא טוני בעזרת ילדיה, נכדיה ובעלה מירו בהכנת השקק, העוגיות המיוחדות לחג. ממתי זוכרת עצמה טוני מכינה את העוגיות הללו? מאז שהתחתנתי, ולפני זה היו אצל אמא שלי. כל הזמן אנחנו עם זה. את מלאכת האומנות של הכנת העוגיות למדה מאימה לפני שנים רבות בלוב. עם אמא היינו מכינים, והיא אומרת לי שזה חייבים לעשות, היא לא מוותרת על זה. היא אומרת שחייבים, זה כתוב בתורה. יש 4 דברים שהם חייבים לעשות אותם. הסולם, הסמאסה, القفة هذه قلنا بالعربية والمراية المرايات هذوني חייבים לעשות. היינו יושבים על זה וכל אחד צריך לעשות לו 10 דברים. הנכדים מסתבר נהנים מהתהליך ומשתדלים להשתתף בו מדי שנה. אני מאז שאני זוכרת עצמי קטנה, אני כל שנה באה לסבתא ועוזרת לה להכין את העוגיות עם הצורות. מה שאני יודעת להכין עם הצורות, יש דברים מסובכים שרק היא יודעת. אבל מה שאני יודעת, אני עושה ודנית עוזרת לי גם. גם סבא מירו לוקח חלק במאמץ, הוא אחראי על הצורות נגד עין הרע. אני עושה את הידיים, את הדגים. אני עושה לכל נכד וגם לנינים שיהיו בריאים. ביום שבועות שבאים ורוצים ללכת הביתה, כל אחד יקבל את השרשרת שלו ועוד בקבוק רוזטה עם זה. התבניות מתמלות ולאחר זמן אפייה קצר יוצאים המגשים הראשונים. ועכשיו בואו נכיר את העוגיות הללו בשמן המקורי. هذا ציפור مصراتي وهذه كعكة مطلوقة وهذا السماسة وهذه لا وهذا المقص وهذه قفة وهذه كعكة ب3 هذه المراية وهذه كعكة ب2 وهذا السلوم وهذه السماسة وهذه الويدة وهذا قفة ب2 طبق ب2 وهذا طبق ب1 وهذه قفة. עכשיו הכל ערוך ומוכן לחלוקת השרשרת לנכד משה. חג שמח ובתיאבון. תטעמו בטח.